ידעתם שמטוס אחד, שני טייסים ויירוט מיוחד במינו הצילו את ישראל ממכת מחץ של מדינות ערב? שלום, כאן הקברניט. אומרים שמזל הוא שילוב בין הכנה והזדמנות, ובבוקר ה-28 באוקטובר 56 החל צה"ל להתכונן להזדמנות היסטורית. תוך שעות יעבור מטוס מעל הים, מטוס שאם יופל, תוכל ישראל לשבש, לדחות, אפילו לבטל מלחמה שתסכן את קיומה. היה זה מטוס תובלה מדגם איליושין 14 של חיל האוויר המצרי, מטוס איטי וחלש שלא נשא ציוד מיוחד וסתם עמד בשדה התעופה של דמשק כשצוותו מחכה בסבלנות לכמה נושאים חשובים. אותם נושאים היו במטה צבא סוריה, בחדר ישיבות סביב שולחן דיונים ענק, מעליו התעופפו תוכניות מסובכות לכיבוש והשמדת ישראל, פגישה בין רמטכ"ל סוריה ורמטכ"ל מצרים והקצינים הכי בכירים שלהם כדי לתכנן מתקפה יחד לקראת מלחמה שמחכה ממש מעבר לפינה. המצרים בדיוק סיפחו את תעלת סואץ מידי בריטניה וצרפת שרצו אותה חזרה, וברור שיפעילו את ישראל לעניין, מה שייתן למדינות ערב הזדמנות להצליח היכן שנכשלו ב-48. צבאותיהן התעצמו מאוד, מתקפה בכמה חזיתות של שריון וחיר בחיפוי אווירי, ותוך כמה ימים ינגבו יחד חומוס בתל אביב. עבד אל חכים עמר, רמטכ"ל מצרים, יצא מבסוט מהפגישה. נשאר רק לסגור כמה פרטים ולטוס בלילה הביתה להציג את התוכנית לנשיא נאצר, ובזכות מודיעין מעולה ישראל ידעה על כך. מבצע תרנגול יצא לדרך, התנקשות אווירית. נראה איך תפעיל מצרים את התוכנית המסובכת כשכל הגנרלים של הזלים. לצהל היה רק מטוס אחד שהתאים לחיסול, המטאור NF-13, גרסה מיוחדת של מטוס הסילון המוקדם, בו טייס ומפעיל מקם, לירות בלילה ובמזג אוויר קשה. למטאור 13 היו כמה מגבלות מעצבנות. בחרטום היה לו מקם גדול, אז התותחים עברו משם לכנפיים, מה שהגביל את טווח הירי. בארץ היו רק שלושה מטוסים, שהוצבו בטייסת 119, האטלף, עם צוות מבצעי אחד. הטייס יואש צ'אטו צידון, והנווט אלישיב שיבי ברוש. באזור 7:30 בערב התקבלה הידיעה, האיליושין המצרי אמרי, והמטאור הוזנק לחפשו, כשעיני הטייס צ'אטו נעות בין מכווני הקוקפיט והאופק האפלולי, ועיני הנווט שיבי נעוצות במקם. ואז התגלה החזר חשוד, מטוס הגנרלי. המטאור סגר על תרפו, כה קרוב שהצוות ראה אנשים מתהלכים בתוך האליושין. המצרים לא חשדו בדבר, מקם לא היה על הכלי, הלילה שחור בשחור, ולך תדע שיש לך מתנקש ישראלי על הזנב. התקבל אישור לירי, וכאן העניינים התחילו להסתבך. קרתה תקלה במערכת הדלק שהגבילה מאוד את זמן המשימה. וככל שאתה טס לאט יותר אתה פחות יציב, והאליושין הזדחל בכ-300 קמ"ש, קרוב למהירות ההזדקרות של המטאור. אם צ'אטו יעט טיפה הוא ייפול, בלי מספיק דלק לטפס חזרה ולרדוף אחר מטוס הגנרלים. המטאור התייצב מאחורי המטרה ופתח באש, אבל תותחי כנף ימין נתקעו ובקושי ירו, והדף הירי גרם למטוס הקרב לסבסב חזק שמאלה ואז להסתחרר וליפול, והאליושין נפגע אבל המשיך לטוס. צ'אטו התייצב ברגע האחרון, בקושי נצמד למטרה, והפעם כיוון לקצה הכנף הימני, ושחט את ההדק. הטריק עבד, ההדף הדף, וסבסוב המטוס שתל פגזים רבים בגוף מטוס הגנרלים, שעשה הסבה מלאה לגשם של מתכת בוערת. שוב נכנס המטאור לסחרור, ממנו נחלץ בגובה נמוך, והצוות נחת ממש על עדי דלק. לא היה מספיק אפילו כדי לנסוע עד לחנייה. צהל חגג את ההצלחה בעוד במצרים תהו למה מטוס מתעכב. אמנם מזל הוא שילוב בין הכנה והזדמנות, אך לפעמים יש גם סתם פוקס. המטח הראשון של המטאור ניתק את מכשיר הקשר והמטוס המצרי כלל לא דיווח שהוא מותקף. 16 מהקצינים הכי בכירים של מצרים חוסלו, ביניהם אסטרטגים מנוסים. ואם כבר מזל, הרמטכ"ל עמר החליט להישאר עוד קצת בסוריה וכך ניצל מההתנקשות. למחרת כבר צנח צהל במיתלה ומבצע קדש יצא לדרך. ובזכות הסיכול המוצלח נפגעה יעילות צבא מצרים בקרב, ותוך שבוע מוחץ חיילנו כבר שכשכו רגליים בתעלת סואץ. ושילוב הזרועות ההתקפי עם סוריה נדחה עד לחורף 73, כשגם צהל היה גדול וחזק בהרבה. מבצע תרנגול נחשף רק ב-89, ועד אז חשבו המצרים שמטוס הגנרלים עבד בתאונה, ולא ידעו שהובסו בגלל יירוט אחד, שני טייסים מעולים וקצת מזל מפתיע. טיסה נעימה!